יש משהו באופק? לוולנטיין כאילו? לאהבה. לא. לא חסר לך? לא היה לי אף פעם, אז אם חסר לי, לא חסר לי. אין בי את הצורך לאהבה. אנשים כאילו בהיסטריה הזה, אין לי את הצורך בבן זוג באהבה שיאהבו אותי. כאילו, אוקיי, אם זה יבוא, זה יכול להיות נחמד ליום יומיים עד שאני אוכל עצבים. חושב שאולי חיות ותחליף בשבילך לקשר אמיתי? קודם כל, אני לא יכולה להסביר את רמת הזעם שקראת עליהם א' תחליף וב' קשר אמיתי, כי בוא, זוגיות זה לא קשר אמיתי. בוא, אם כבר, זה לא קשר אמיתי. זה קשר אמיתי. זה אהבה ללא תנאים, זה אהבה אינסופית ומוחלטת. זה אהבה בלי רצון או דרישה לקבל בחזרה, וזה בלי להתגמש למענם ושהתגמשו למענם. זה אהבה. זה קשר אמיתי, לנצח. אם הייתי רופא, אז? לא היית אומר את זה. אף אחד לא אומר את זה. אם מישהו שמושקע כולו בעבודה ולא משאיר לו מקום לחיים האישיים שלו? אם רופא הולך ומושקע כולו בלהציל אנשים ובני אדם, ואני מכירה רופאים, אני בת של רופא והחברים שלו הם רופאים, ואף אחד בחיים לא מרים עליהם גבה כמו שמרים עליי. למה? כי זה לגיטימי ללכת ולהקריב את חייך למען ילדים חולי סרטן. שנייה, אבל גם לאבא שלך יש משפחה וגם לחברים שלו אני מניח, הם כן צריכו לשלב. והם כולם הקריבו את המשפחות שלהם. כיף. כולם, אחד הקריבו את המשפחות שלהם ותראה את הילדים שלהם. אבל להם אף אחד לא יגיד כלום. כי הם מצילים אנשים, כי הם מצילים בני אדם. היי.